עכשיו תגיד לה שלום. שלום. תגיד ככה. ג'יבי, לך תביא מסבתא עוד מקום. רגע, עוד וואו. אמא, אפשר גם. לא, זה... ורותח, בשמן. למה תגיב? פנים גדול. גם סגיב יכול להתחרל מזה. לא בא לי שרק תגיב. לא סגיב ולא אתה. אמא, מה האנוש? בפרומו. איפה השמן? תגיב אתה מה שנייה ממי. אמא, חמה? מאוד. לא, זה רוצח. אמא, ממי רגע. תשים שם. בדיוק אתמול קיבלתי בכלל חדש עם גלס חוק. לא תרגיש שום פה. לא. לא. אבל לא עובד! אבל לא עובד! Here, 12 and batatas. Because the family for Itzik you love the mefrum on the batata. They look fried in the batata? Yes, this mefrum on the batata. Because the family for Itzik she love batatas and this. עושה את זה. שים שם. תני לי את הגרית הזאת. תכף נביא לה. אמא, איפה לעצמי את זה? לא, את זה כאן. לכי תראי אותם לסבתא ותבואי. אמא, איפה כל השלוקים? תיזהרי שיפלו לך. תסגור ממי את המקפיא, תקר לי. אמא, תביא חמש. מה? תביא חמש. לא, מה פתאום, זה קשה מאוד. שימי שם, ממי, שימי שם. תני לשגיא, שגיא יציב שלא יתרול. You listen the song? Yes. Smells good. אין לנו מקום. תכף תביא לסבתא את המגש הזה, כך, תגיד לה שתעשי עוד. לך. במה רוצה איתי? במה רוצה איתי? אני לא רוצה איתי. והיום אנחנו רוצים להוציא את המידות הטובות של בני האדם. אז כל הילדים שיש להם תמיד עם התקרה 13 על היד, נא להרים את היד, לקום בבקשה. תגיד, מה זה לא? נתחיל עם מעשה טוב. מחוץ לאולפן כאן נמצאים 13 ארגזים, והמשימה של המשתתפים היא למלא עד סוף השידור 13 ארגזים עם חבילות מזון. כל חבילות המזון האלה
תתלוו לאנשים שנעזור להם. אתם בינתיים תזכו לעשות מעשה היסטורי. ותודה רבה לחברת שטראוס על תרומת חבילות השי של ליק. לצאת החוצה לעבר המתנות והארגזים. ואנחנו You look this, not batata. This mefrum, but not batata. I love this. You love this. Only beef. Malka, she tell him she's come help. Yes. Not coming, no nothing. Shit. Malka, she is, yeah, her son did garden, okay? Yes, she tell him she come help. Yeah. Not help, no shit. She's finished the work. She tell him 4 o'clock she's coming. Not coming. I help, I finish, and I go to home. שימו לב, אוקיי, נעצרנו, זו הצלחת שלך, וזו הצלחת שלך, אתן מוזמנות להתחיל לאכול עכשיו. אוקיי, כאן יש לנו חזרת כמו שאתם רואים, וכאן עוגיות של פסח, צלחת מגעילה, מול צלחת מאוד מאוד טעימה, לאכול כמה שיותר מהר, אוי זה חריף, אוי לא, אוקיי, היא לא יכולה להמשיך, לא לבכות, חמודה, לא לבכות, הכל בסדר, אנחנו מיד נביא לך מים, בואו נמשיך לסיבוב השני, מוכנה? אוקיי. אף אחד לא קיבלה נקודות, אנחנו ממשיכים. בבקשה, 2 צלחות, לאכול. עכשיו נפלת על משהו טוב נראה לי. מצות עם שוקולד, וגפיצה פיש. קדימה להתחיל לאכול בננות. עכשיו מבוקיות מתוק. ואת חייבת להתחיל לאכול. אני יודעת שזה לא טעים. נכון מהר. אני באמת מרחמת עליה. קדימה, מי תסיים ראשונה? לאכול, מהר, לאכול. אני אעזור לך. באתי לעזור לך, מהר. אפילו מזה היא נחנקת והשוקולד. את יכולה לסיים לפניה. את יכולה לסיים פה עוד המון מסות לאכול. את חייבת בביס אחד. סיימנו את המשחק. לצערי, אף אחת לא ניצחה, אבל אם מישהי מכם הייתה מנצחת, אז היא הייתה מקבלת נרף מתנת קודקוד. קחו בבקשה כוסות מים.